אין ספק שזאת הייתה השנה של המוזיקה הישראלית. אחרי תקופה של סגרים, הכל נפתח והאומנים באו להרים. וואי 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 וואי. כי אני לא שותה וודקה, אני לא שותה רדבול, רק ג'ין טוניק ומואבט. אני מתפוצצת ב-10, 9, 8, 3, 1, 3 ליטר, ללא! עם שירים כאלה, הקהל קיבל קצב, דרייב והרגשה של מסיבה בלתי נגמרת שהיה זקוק לה כל כך. בזמן שעולם התרבות נלחם על חייו, האומנים ניצלו את הזמן. ודווקא כשהכל היה אמור לייצר, אז בעצם הכל צמח מבחינתי ופרח מבחינת המוזיקה. מבחינתנו זאת הייתה השנה הכי טובה שלנו. עבדנו מלא, יצרנו מלא, כתבנו מלא. ואז התחילו השטויות, חסכים. אגרתי חומרים. והצירה הזאת באמת נתנה לי את המקום הזה לכתוב, להלחין, להפיק. ישבתי באולפנים. התחלתי לחפש את החומרים הבאים. בסופו של דבר, השנה הזאת הייתה מאוד מבורכת בשבילי. וזה היה כזה תחושה של לנצל עכשיו את המתנה הזו. כי זה התחיל קורונה וזומים והופעות בחצרות של בתים. וכשזה נפתח, זה נפתח ל... זה צונאמי של הופעות וקהל ואהבה ואנרגיה משוגעת. זה היה כזה שני חצאי שנה שונים לחלוטין. וגם עד סוף העולם אני הייתי הולכת איתך. וואי, ההופעה הראשונה שחזרנו אחרי קורונה, היה מדהים, אנשים שמחו, רקדו, והיה מדהים, היה מדהים. אנשים חיכו לחזור להופיע. תראה אותי. המוזיקה הישראלית בחיים לא הייתה ברמה כזאת. כמו שהיא היום. תמיד היינו אחרי חול, בסטייל, בדברים, זה גם בגלל האינטרנט והאינסטגרמים והיוטיובים שהכל זמין. שבוע שעבר יצא איזה 1,500 שירים, אז יש יצירה. ועם כל כך הרבה שירים, איך אפשר בכלל לבחור את שיר השנה? זה קשה, זה כאילו קשה עכשיו לבחור, לא יודעת, אולי בית משוגעים, שיר הנקב. זה בית משוגעים. יצאו שירים יפים השנה. קשה! שיר השנה, עלי, השיר השנה. למה? אמן על הילדים. אמן על הילדים, בעיניי זה שיר השנה שלי. אמן, אמן, אמן על הילדים שלי. את בחירת הקהל תוכלו לראות מחר מאולפן ההופעות החדש במצעד של כאן ג' רק תחבקו אחד את השני. אמן שיהיו בריאים תמיד.